הפרעת קשב מתחילה ישר על הבוקר. היום מתחיל בכל הכוח, אבל יש כל כך הרבה מה לעשות. אני מרגיש שאני מסובך במיליון בעיות קטנות. כמו חתול עם כדור צמר. ההסחות פשוט נמצאות בכל מקום. דברים פשוטים נראים מסובכים. להיות ליד אנשים מציף אותי, והשיחות שלהם מתבלבלות לי ביחד. אני משתדל להתרכז, אבל המילים בכל זאת מצליחות להיכנס לראש שלי. בית ספר היה חתיכת אתגר. אף פעם לא הצלחתי לסיים מטלות. הרגשתי כישלון מוחלט והייתי מתוסכל כל הזמן. אני תמיד שקוע בעשרה דברים שונים במקביל. כשהמערכות שלי מוצפות, אני נהיה מגושם ואני מסתבך בתאונות. האנשים הקרובים אליי מתקשים לתקשר איתי כי קשה לי להיות קשוב להם. הם נעשים מאוד מתוסכלים ואני מרגיש נורא. יש אנשים שמבינים אותי. עם העזרה שלהם, אני יכול לחיות חיים טובים יותר. גם אתה יכול לתמוך באנשים עם הפרעת קשב. בקר באתר קווים ומחשבות, העמותה הישראלית להפרעת קשב, ותראה איך אתה יכול לתרום.